שלום חברים, פה אני ממשיך את ההדרכה לגבי המחרטה. פה יש לי תפסן פוטר לעץ, כאשר תשימו לב, זה נכנס ימינה, זה סגירה, שמאלה זה פתיחה. פה יש שפתיים, ארבע שפתיים מתחלפים עם מפתח אלן, מחליפים בלי שום בעיה. יש מספרים לכל שפה. כאשר אני עושה חריץ בעץ, ואז רגע אני אראה לכם, בדוגמה הזאת עושה חריץ ותופס את זה. אני תכף אראה לכם. אם תשימו לב, העץ תפוס. אני לא מחבר עצים גדולים לדבר הזה. אני מחבר רק עצים קטנים. כשאני עושה קעריות קטנות, גביע קטן, משהו, אני לא סומך על זה יותר מדי. זה יכול לעוף באמצע העבודה. רגע נפתח. פה, אם תשימו לב, אני סוגר, ואז זה בעצם פתיחה. למה? כי אני תפסתי על החריץ החיצוני. החיצוני נכנס. ואז אני בעצם פותח. פותח, נתפס. פשוט מאוד. אבל אני משתדל לעשות הפוך. שזה יהיה תפוס בסגירה. ולא בפתיחה. ואני עכשיו פה חורט עץ, אני לוקח, זה עץ גדול, אז אני לוקח ממנו רק חתיכה קטנה, חתיכה של 10 סנטים מקסימום. אני אנקה את הצד הזה, אעשה לו חריץ לשפתיים של הפוטר, ואז אני אוכל לחתוך את זה ולהתחיל לעבוד לעשות הקערית. פה, תשימו לב, אני עושה השלמה של החלקה רק בחלק הזה, בצד הזה. אני לא עושה על הכל. כי ברגע שמחברים את זה לתפסן הזה, לפוטר, יש סטייה מסוימת. ואז אני צריך בעצם להחליק את כל הצד החיצוני מחדש אחרי שאני מחבר את זה. דבר פשוט. טוב, פה ניקיתי את הקצה, החלקתי אותו, ואני בודק שאין לי בליטה, לא מתנדנד לי, והכל בסדר. מה שנשאר לי זה חתיכה קטנה שאחרי כן בסוף אני חותך אותה עם המסור. כעת אני אעבור לעשייה של התעלה בפנים, תעלה לתפוס את התפסן. אם תשימו לב, אני פה הכנתי את התעלה. אני תמיד בודק כמה קוטר של התפסן, כדי שהוא יתכנס בטוח, לא יתקע איתו. צריך להתחשב בזה, ואני מעדיף בסגירה. למה בסגירה? תסתכלו טוב. המרחק בקצוות, בשפיצים, זה שמונה נקודות תפיסה. שמונה נקודות. בתפיסה היצונית זה רק 4 נקודות תופס. אז אני מעדיף בסגירה. וכעת אני אחתוך אותו. אם אתם זוכרים, הסבר הקודם, זה סכין ניתוק. מתחילים איתה בזווית כלפי מעלה. לא ככה למטה. כלפי מעלה מתחילים.
טוב, אם תשימו לב, אני מנסה להעיר. איך זה? קשה לראות, אבל בפנים נשאר פחות מסנטים. פחות מסנטים. אני מפרק את הכל, חותך גם פה קצת עם המסור, וגם פה ידנית, ואז אני מרכיב את הפוטר. טוב, חתכתי את העץ, תשימו לב איך הסכין ניתוק חתכת את הכל, ממש פיקס. ופה יש לי תחרית, אני ארכיב את זה. טוב, הרכבתי את זה, הפוטר פה, אני פותח אותו כדי שזה ייכנס, פותח, סוגר, רגע, לא טוב, הנה, דוחף שזה לחץ אחיד על הכל ומתחיל לסגור. סוגרים חזק, סוגרים חזק, שלא ישתחרר תוך כדי עבודה, שלא ישתחרר, וגם תוך כדי עבודה עושים עצירות ומחזקים שוב, כל פעם לחזק, לא מזיק. ונראה, אין, 100%. עכשיו אני אלטש אותו פה. כעת הרכבתי, דהבתי את העוקץ הזה, העוקץ המסביב, כדי לתמוך אותו בינתיים, נסיים את החלק החיצוני. חברים, עם הסכין החלקה, הוא חלה כבר. אני לא מתאמץ. שימו לב, בחוץ יש גשם, אז אל תתרגשו. הרעש הזה זה על הפח. כעת נותן חיזוק עוזר, בודק ומתחיל הריתה פנימית. שכחתי לומר שאני כבר עליתי במהירות. למה? כבר החלק עגול יחסית, הכל יהיה בסדר בעזרת השם. רגע, נציב את זה. כן, ואני מתחיל, אני אישית, חבר'ה, מתחיל באמצע. אתם יודעים מה? אני אעצור רגע, אני ארכיב מקדח. טוב, רכבתי את הפוטר של המקדחים, ואם תשימו לב, סימנתי פה את העומק הרצוי לי. זה העומק שהמקדח ייכנס. ומתחיל להכניס אותו. פה
עשיתי טהור, ואני מתחיל. כל האפשרויות פתוחות, יש לי בעלי סכינים, כל סוגים, אני עובד איתם. פה הרכבתי סדן קשת, סדן קשת קטן. מתחילים לראות צורה של קערה. אני מזכיר לכם לעצור מדי פעם ולבדוק שזה חזק, זה יכול לעוף. אם העץ יעוף בזמן העבודה זה לא נעים, ולא להיכנס בכוח, לא להיכנס בכוח בעץ. טוב, פה הגעתי לעומק הרצוי ואני מתחיל לספר. אזכיר לכם לא לדחוף בכוח, זה מסוכן, בעדינות, יש זמן, ומדי פעם לעצור לבדוק שזה חזק. טוב, אני סיימתי עם זה, עובר נייר לטס, חלק, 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 גם בפנים. למזלי הטוב, לא עף לי. משחרר בעדינות, פשוט מאוד. ממש יפה. חבר'ה, לשקול טוב את הצעדים, לחשוב טוב לפני כל דבר שעושים. ממש. אין מה לומר. הרבה בריאות לכם. ותצליחו, אנחנו נתקדם שלב שלב. כל טוב לכם והרבה בריאות.